חברים, אני רוצה לתת לכם טעימה מישיבת הזובור שממשלת החורבן עשתה ליועמ"שית ולבכירי משטרת ישראל. השר קיש, השקרן, אמר, אצלי בבית מפגינים נמצאים על הגדר וקוראים לשרוף את הבית. השרה דיסטל צרחה על היועמ"שית על זה שיש אכיפה סלקטיבית ושאכיפה סלקטיבית היא רשע. טוב שהיא לא אמרה MABA. מעניין שהאכיפה סלקטיבית בגיוס לא ממש מפריעה לה. השר אמסלם אמר שהוא 27 שבועות מתחרפן מהכאוס בשבתות. השר מחריב לוין אמר, הארכיטקט של המהפכה, אני מזכיר לכם, אמר שהרעיון להשתמש באיילון להפגנות נשמע לו לא רע, ואולי הוא ימחה שם על אי השוויון באכיפה. אי שוויון מדומיין כמובן, אבל בכל זאת, אנחנו יודעים שללוין יש כנראה הרבה דמיונות. בתגובה היועמ"שית אמרה שהיא רק מקווה בצדק שהממשלה הזו לא מצפה שמערכת האכיפה תביא להם מכסות של עצורים, ואמרה גם משפט שבעולם נורמלי אמור להיות מובן מאליו, אבל במציאות של הממשלה הזו כלום כבר לא מובן מאליו. היא אמרה, אין מחאה אפקטיבית בלי הפרעה לסדר הציבורי. המפכ"ל אמר שבמחאה הזו שלנו, הפגיעה בשוטרים אפסית באופן יחסי. יחסי למה? תכף נדבר על זה. הוא עוד אמר שאין אף שוטר שפונה לקבלת טיפול רפואי בבית חולים. אז בואו נשים רגע את ההזיות ואת התסכולים ואת השקרים ואת המרמורים של הממשלה הזו בצד. אמסלם, דרך אגב, בקשר להתחרפנות, שים קרח ותלחץ כל הלילה. בואו נשים את זה בצד ונסתכל מה באמת היה כאן מאז תחילת המחאה נגד ההפיכה המשטרית בחצי שנה האחרונה. הייתה כאן פגיעה פיזית במפגינים על ידי המשטרה, כולל עשרות מפגינים שהגיעו למיון בחצי שנה האחרונה. בין היתר ממכות משוטרים, מדריסה על ידי סוסים, מכינון ישיר של מכתזית ועוד ועוד ועוד. עכשיו, אני לא מאשים את המשטרה באופן ישיר, אני יודע שהם עושים את המקסימום להימנע מזה. אבל עדיין היו לא מעט אירועים לא תקינים של אלימות משטרתית מיותרת, כולל שוטר שדפק לי אישית את הראש בכביש באיילון ושלח אותי לטיפול נמרץ באיכילוב. בנוסף, היו סך הכל כמעט 700 אירועי תקיפה מתועדים נגד מפגינים בעד הדמוקרטיה. בין היתר היו שליפות נשק חם על ידי תומכי רפורמה מוסתים, היו עשרות ניסיונות דריסה של מפגינים על ידי תומכי רפורמה מוסתים, היו תקיפות של מפגינים שוב ושוב בבית דגן, באור עקיבא, בתל אביב, בעפולה, בכפר יונה, במקומות נוספים, כולם מוסתים על ידי לוין ונתניהו ובן גביר והחברים שלהם. מה לא קרה? אף שוטר ואף מפגין תומך רפורמה לא נדרש אפילו לטיפול רפואי בסיסי בבית חולים. זה לא אני אומר, זה המפכ"ל אומר, כי זו האמת. זו האמת. עכשיו, בואו נזכר מה היה במחאות של המחנה, של הממשלה הזו, שבטעות קוראת לעצמה מחנה הימין, אבל האמת היא שהיא מייצגת את מחנה הפשיסטים הגזענים, ולכן רוב העם לא איתם גם ימין. אלה שטוענים לאכיפה בררנית נגדם. בואו נראה מה היה. בעמונה היו עשרות שוטרים וחיילים פצועים ביום אחד של מחאה, יום אחד. במחאה נגד ההתנתקות היו 11 שוטרים שנפגעו בהפגנות ובמחאות. היו מטעני דמה בתחנה מרכזית בירושלים, שהיה כתוב עליהם ההתנתקות תתפוצץ לכם בפנים. היו מטעני דמה בתחנות רכבת ברחבי הארץ. היה את החייל החוזר בתשובה, עדן נתן זאדה, שרצח 4 נוסעים ערבים בשפרעם, על פי ההצהרה שלו, במטרה לעכב את ביצוע ההתנתקות. היה את אשר ויסגן, שרצח 4 פועלים ערבים באזור שילה, גם בניסיון למנוע את ההתנתקות. דרך אגב, ויסגן התאבד אחרי משהו כמו שנה בכלא, ואיתמר בן גביר, פעיל הימין הקיצוני שהיום בטעות יושב במשרד לביטחון לאומני, אמר בתגובה, נזכור את אשר כמי שביקש למנוע את גירוש היהודים מגוש קטיף וביקש למנוע אסון מעם ישראל. היו חומצות שהושלחו על שוטרים בכפר דרום, היו נינג'ות על הכבישים, היה שמן שנזרק על הכביש, היו אבנים שהושלחו על רכבים נוסעים, היה את השר גרנדמייזר שנעצר בחשד לכוונות לבצע פיגוע טרור לעצירת ההתנתקות, ורק בזכות זכות השתיקה הוא לא נכנס לכלא ככל הנראה להרבה מאוד שנים. היו 2 אזרחים שהתאבדו בגלל ההסתה מטורפת נגד ההתנתקות. התאבדו כדי לעצור את ההתנתקות. המחאה שלנו היא הכי לא אלימה, הכי מוצדקת, ואין כאן שום הצדקה לטענות ההזויות של הממשלה הזו לאכיפה בררנית. עוצרים אותנו במאות, מתיזים עלינו, יורקים עלינו, דורסים אותנו, מכים אותנו, למרות שאנחנו לא אלימים. בחצי השנה האחרונה היו יותר מ10,000 אירועי מחאה שונים. חלקם היו עם עשרות אנשים, חלקם היו עם עשרות ומאות אלפים. זה יותר גדול פי כמה וכמה מכל תנועת מחאה שהייתה כאן מאז קום המדינה. ובכל זאת, 0 שוטרים שהגיעו לטיפול רפואי בבית חולים. 0 ניידות הפוכות, 0 ניידות צרופות, 0 אלימות כלפי מוחים מהצד השני, ו0 ביזות.
אם כבר האלימות הייתה תמיד נגדנו. זה מה ששורף לכם, דיסטל ואמסלם וקיש ולוין ובן גביר ושאר הליצנים בממשלה הזו. אתם מתוסכלים שהמחאה שלנו מצליחה כל כך ונחושה כל כך. אתם מתוסכלים מזה שאתם לא מצליחים לעצור את הטרור, אתם לא מצליחים למשול בדרום, לא בצפון, אתם מתוסכלים מזה שהקשרים עם ארצות הברית מתרסקים בגלל המדיניות שלכם והכלכלה מתרסקת, ולכל זה אתם מחפשים אשמים. את המחאה, את היועמ"שית, את המפכ"ל, אבל האמת היא שהאשמה היא רק עליכם, כי אתם אנשים חשוכים, אלימים וקיצוניים שמרסקים כאן את המדינה, והעם קם נגדכם במחאה הכי מוצדקת, הכי נחושה והכי לא אלימה שהייתה כאן מאז ומעולם, ושום שקרים או תירוצים לא ישנו את זה. אם כבר הדבר היחיד שאתם משיגים מההשתלחות המטורפת הזאת, זה את העובדה שעכשיו כולנו מבינים טוב יותר למה צריך את עילת הסבירות שתרסן את הממשלה הזו, שמורכבת משרים שכל מילה שנייה שלהם זה הדבר הכי לא סביר שיכול להיות.